היי חברים, אני רוצה לדבר איתכם היום על נושא מאוד חשוב, מימון נדלן יצירתי, ולהתייחס לרכז שאלות נפוצות שאני מקבל בעשור האחרון מהמון המון משקיעים בהקשר של מימון נדלן יצירתי, ולפעמים אפילו בלי מודעות שזו שאלה על מימון נדלן יצירתי, כמו למשל, אני מחפש נכס בעון עצמי נמוך, איזה עסקאות יש לך? יש לי 200 אלף שח, לרכוש נדלן, מה אני יכול לעשות? או נושא שאפילו מכסה מחירות של קורסים מלאים, איך לרכוש נדלן ללא עון עצמי, נדבר על זה, ואנחנו נכסה את זה באמת אני לא רוצה להגיד 100%, 98% מכל הזוויות האלה של מימון נדלן יצירתי, יש לי כסף מושקע בקופות וקרנות בישראל, כדאי להשקיע את זה בנדלן, איך להשקיע את זה בנדלן, מהן הלוואות גישור, והאם משתלם לקחת הלוואות גישור לרכישת נדלן, האם להשקיע בנדלן עם שותף או לקחת הלוואה? האם לקחת משכנתה או לקחת הלוואת גישור או הלוואה יצירתית? מהן הלוואות קצרות טווח בנדלן לעומת הלוואות ארוכות טווח בנדלן? וחבר'ה שכבר עשו קורסים עם שאלות יותר מתקדמות, מהן hard money loans? איך עושים עסקאות עם hard money loans? כל השאלות האלה הן שאלות שקשורות למימון נדלן יצירתי, ועל זה אנחנו נדבר היום. לפני שמתחילים, אני רוצה קודם כל להודות לכל הצופים כאן בערוץ שלי, שמי ניר בבג'אני, ואני עוסק בהשקעות נדלן בארצות הברית מאז 2012. צברתי ניסיון מצטבר של מאות עסקאות במספר מדינות בארצות הברית, ומיותר לציין, למי שעוקב אחריי, עזבתי את העבודה השכירה כמהנדס, מנהל פרויקטים, כדי לעסוק עצמאית בנדלן בפול טיים. אז אם אתם רוצים לעקוב אחרי המסע שלי וללמוד את מה שאני יודע על נדלן, ועל השקעות, יזמות ועסקים, תלחצו על הכפתור הרשמה, הסאבסקרייב פה למטה. אני כאן לטווח הארוך, אני מתכוון להמשיך ולשתף מהניסיון שלי, כדי לתת מידע שימושי, פרקטי, עם ערך גבוה, מתוך הניסיון בעסקאות. אז בואו נמשיך עכשיו לנושא השיחה ולשיעור שלנו מיד. אנחנו נדבר בשיעור הזה על מימון נדלן יצירתי, ובעצם קודם כל נסביר מה זה מימון נדלן יצירתי, כי אסטרטגיות מימון או מימון נדלן זה תחום שלם. אנחנו ספציפית נסביר מה הכוונה במה זה מימון נדלן יצירתי. ניתן דוגמאות למימון נדלן יצירתי, איך כל מיני דוגמאות שונות לאיך עושים את זה. נדבר גם על היתרונות, למה כדאי לעשות את זה, ומצד שני גם למה לא כדאי לעשות את זה. אני כן אומר ששווה בהקשר הזה לעשות ייעוץ וליווי פיננסי, זה לא מחליף לא קורס ולא ליווי או ייעוץ פיננסי, אבל זה כן נועד לתת איזושהי סקירה של הנושא הזה. אנחנו ממש נעשה דוגמה לאיך בודקים כדאיות של שימוש במימון נדלן יצירתי, ונסיים בכמה טעויות נפוצות, גם שאני עשיתי בתחילת הדרך, וגם של משקיעים מהפורום ושהגיעו אליי אחרי שהם כבר עשו, ובעצם איך אפשר להימנע מאותן טעויות בהקשר של עסקאות נדלן, עם או בלי מימון נדלן יצירתי. אז קודם כל, מה זה מימון נדלן יצירתי? כשאנחנו עושים עסקת נדלן, יש שני רכיבים, כמו שאנחנו רואים כאן, לעסקה. רכיב אחד זה רכיב האון, כאן הוא מסומן בתור קש מזומנים, והרכיב השני זה בעצם רכיב הלוואה או משכנתה, כמו שאנחנו נעשה, למשל, בצורה הכי פשוטה, נרכוש בית בישראל, ונקבל הלוואה, משכנתה מהבנק, ואת החלק נשלים מההון העצמי. אז זו דוגמה לאיך אנחנו בונים מימון של עסקת נדלן. עכשיו, המימון הנדלן היצירתי הוא בעצם מתחבר לחלק של האון, לחלק של הקש. ובעצם בא ואומר, איך אנחנו יכולים, במקום להביא און עצמי שלנו, להביא און, אבל לא שלנו, לא עצמי. בתוך השאלה הזאת, הפתרון לשאלה הזאת הוא בעצם ההגדרה למה זה מימון נדלן יצירתי, או במילים אחרות, הלוואות להשלמת ההון שנדרש לרכישת הנדלן, ולאו דווקא שימוש בהון העצמי שלי. דוגמאות לכך יכולות להיות הלוואות קטגורית שמבוססות על מצב פיננסי אישי, ואנחנו תכף ניתן דוגמאות כאלה, ויש גם הלוואות זרות, זה נקרא hard money loans, ונסביר גם אותם. אנחנו רגע יוצאים החוצה כדי לראות בכלל את האסטרטגיות של מימון נדלן. וזה קצת הרחבה, יש עוד אסטרטגיות ושיטות לבצע מימון נדלן, ואנחנו היום מדברים רק בצורה ממוקדת על מימון נדלן יצירתי. בקורס הנדלן אנחנו עוברים על כל אסטרטגיות מימון הנדלן, ופה אנחנו היום מדברים ספציפית על החלק של מימון נדלן
יצירתי. לא נחסה כמובן היום את כל האסטרטגיות של מימון נדל"ן. בתוך העולם הזה של מימון נדל"ן יצירתי, אנחנו ניגע בהלוואות להשלמת ההון הנדרש לרכישת הנדל"ן, מה שנוגע ברכיב של הקש, אנחנו רואים פה בתמונה, להשלים את ההון העצמי לעסקה. אנחנו ניתן דוגמה להלוואות ישראליות. אנחנו נסביר קצת על ההבדל בין הלוואות להשלמת הון להלוואה מסוג משכנתא. נדבר על ההבדל בין ההלוואות הישראליות להלוואות זרות, ל-hard money loans, וקצת על הכדאיות, למשל כמה הכסף מייצר, לעומת כמה הכסף עולה, ושימוש בהכנסות מהשקעות קיימות. אני ככה שם את זה פה, כי זה הרבה דברים שאני מקבל עליהם שאלות, האם זה כדאי לי, אני חושש מהבנק, אני שונא לעבוד עם בנקים, אני עובד עם ההון העצמי שלי, אנחנו ממש נפרק וניגע בכל הדברים האלה, גם בחששות מנטליים, אנחנו נבוא ונראה, אנחנו עושים בדיקה של העסקה בצורה סדורה ויודעים לראות, אוקיי, מה יוצא לי מזה? מה שיוצא לבנק זה דבר אחד, מה לי יוצא מהדבר הזה, וגם מה הסיכונים שאני נוטל, האם זה משתלם. פה אנחנו יכולים לראות דוגמאות למימון נדל"ן יצירתי. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים בצד שמאל על ההון שנדרש למימון העסקה. השקעות בהון עצמי הן השקעות שאנחנו בעצם אין משכנתה. אם נניח יש נכס שעולה 100,000 שקל לצורך המספר העגול, אז אם אנחנו באים וקונים את העסקה בלי משכנתה ושמים 100,000 שקל על השולחן, זה נקרא השקעות בהון עצמי. אם אנחנו הבאנו את ההון הזה לאו דווקא מהון עצמי, אלא לקחנו כל מיני הלוואות, אז בעסקה הזאת זה אומנם השקעה בהון עצמי, אבל זה עם מימון נדלן יצירתי. אם עשינו השקעת נדלן ממונפת, קנינו את אותו נכס של ה 100,000 שקל או 100,000 דולר, שוב מספר עגול לצורך ההדגמה, וקיבלנו משכנתה מהבנק של 70,000 דולר, ואנחנו הבאנו הון לעסקה של 30,000 דולר, זה נקרא השקעה ממונפת. אם את ה-30,000 דולר האלה הבאנו בעזרת הלוואות, ולאו דווקא מכסף שיש לי בחשבון הבנק, אז גם זה נקרא מימון יצירתי. זאת אומרת, החלק של המימון היצירתי נוגע בפתרון של להביא את ההון לעסקה. בין אם עשיתי משכנתה או בין אם לא עשיתי משכנתה, המימון היצירתי הוא בעצם נוגע בחלק הזה של ההון, של הקש. האם יש שם מימון או אין שם מימון. אני לא אומר שזה נכון לעשות את ההלוואות האלה או לא, תכף ניגע בטעויות. יש טעויות לכאן ולכאן, זה שאפשר לעשות השקעה ממונפת עם משכנתה ולהביא עוד 30 בהלוואות ולקנות נכס ללא הון עצמי, זה לא אומר שזה תמיד או בהכרח נכון לעשות את זה, ובזה ניגע בהמשך. אז איך אנחנו בעצם מביאים הלוואות לחלק העוני של העסקה? אני צריך להביא 100,000 דולר לעסקה ואין לי 100,000 דולר. אז מה שאנחנו בעצם יכולים לעשות זה לקחת הלוואות. למשל, אם יש לי נכס בישראל, אני יכול לקחת משכנתה הפוכה. משכנתה הפוכה זה בעצם אומר, יש לי את הנכס, אני מוציא את הכסף מהבלוק, אני הולך לבנק, אני אומר שלום, יש לי נכס, יכול להיות שבכלל אין עליו משכנתה, או יכול להיות שיש עליו משכנתה שהחזרנו אותה במהלך השנים ונותר חלק קטן, ובעצם אנחנו עושים עסקה או מחזור של המשכנתה, או בעצם הגדלה של קרן המשכנתה הקיימת לתקרה שלה, ובעצם מוציאים כסף או הלוואה מהנכסים הקיימים שלנו פה בארץ. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה להלוואות בתנאים מאוד נוחים, זה הלוואות כנגד קרן השתלמות ואו קרנות פנסיה. כל אחד צריך לבדוק אצלו ברמה האישית, אבל כעיקרון זה אחד האפיקים שאפשר לקבל מהם הלוואות בתנאים מאוד משתלמים מבחינת ריבית. ויש הלוואות נוספות, יש הלוואות לכל מטרה, יש הלוואה משפחתית, זה דוגמה לדבר שאני עשיתי, עסקה שעשיתי עם אבא שלי, של בעצם אני מחזיר לו כספים, ואני מי שמשלם איזושהי משכנתה הפוכה שהוא לקח. אז היה פה גם משכנתה הפוכה על נכס שלו, וגם הלוואה או עסקה שאני עשיתי איתו, כי אני החזרתי בעצם את העלויות האלה. זאת אומרת, העולם הזה של לעשות את המימון נדל"ן היצירתי, הוא עולם ומלואו. זה יכול להיות מהמקורות הראשוניים ממש דרכי, וזה יכול להיות בעסקאות שהן כבר נכנסות למה שנקרא לצורה עקיפה, לא ישירה, דרך הלוואה משפחתית או פרטית, ובאמת פה היצירתיות היא אפשר, דרך ההבנה של המקורות האלה, אפשר עם היצירתיות להביא עוד ועוד, עוד ועוד כסף, בעצם כהון עצמי לעסקאות. אני שוב מדגיש, זה לא אומר שזה נכון לעשות המון מינוף, אבל אלה דרכי הפעולה. זה מתאר את המחשבה של דרכי הפעולה האפשריות להביא כסף שיכול לשמש כהון לעסקת נדלן אחרת. למה לעשות את זה? למה הדבר הזה בעצם כדאי? אז
הדבר הראשון מבחינת כדאיות זה כמה הכסף עולה לי לעומת כמה הכסף מייצר. אנחנו תכף נראה דוגמה לאיך אנחנו עושים חשבון כזה. בצורה המחשבה הכי פשוטה, זה יש לי נכס שמייצר אחוז תשואה, נניח 7%, והכסף עולה לי בשנה 4%, אז יש לי פה איזושהי תשואה חיובית. זאת מחשבה פשטנית, זה לא כל החשבון שצריך לעשות, אבל בתור התחלה זה דוגמה לזה שהכסף מייצר יותר ממה שהוא עולה. אז עכשיו אנחנו נעבור דוגמה ונסביר את היתרונות של המימון נדלן היצירתי. אז דוגמה אחת, כמה הכסף עולה לעומת כמה הכסף מייצר. אתם רואים פה דוגמה קונקרטית לעסקה שעשינו לאחרונה, ובעצם מה שיש לנו פה זה השקעה בסך של כ-$100,000, פה יש $110,000 בסך ההשקעה, שמייצרת 7.6% תשואה. זאת אומרת, יש לנו פה הכנסה שנתית של $8,334. אם אנחנו לוקחים עסקה שבעצם הריבית שלה נמוכה יותר, אז אנחנו בצועה חיובית. זה לא אומר שהתזרים חיובית, תכף נדבר על סיכונים, אבל הצועה היא חיובית. אני מקבל על הכסף יותר מכמה שאני משלם כדי להביא את הכסף. וזה לא הכל. עוד סיבה לעשות את זה, זה מחיר הזמן בשוק עולה. מה הכוונה? הרבה פעמים אני מקבל שאלה, ניר, האם לקחת עכשיו הלוואה או לחכות? אני אחסוך את הכסף שחסר לי ל-$100,000 של העסקה, חסר לי עוד קצת, אני אחסוך את הכסף ואז אני אקנה. ואז מה שקורה זה שבזמן הזה שאנחנו מחכים לחסוך את הכסף, בשוק עולה, הנדלן בורח לנו כי גם הוא עולה. זאת אומרת, צריך גם לחשב פה, אם אני עושה עסקה היום עם הלוואה, או אם אני עושה עסקה מחר ללא הלוואה, צריך לחשב פה את הפקטור של מה קרה למחירי הנכסים בזמן שהמתנתי. כמובן זה תחזית, אנחנו לא יודעים כמה זה יהיה בדיוק, אבל כן אפשר להעריך, וזה כמובן פקטור. ככל שאנחנו פועלים בשוק שהוא עולה או יש לו תחזית עלייה, הפקטור הזה הוא משמעותי יותר, ואסור להתעלם ממנו כשאנחנו בוחנים את האלטרנטיבה הזאת, האם לקנות היום עם הלוואה או לחכות כדי לחסוך איזשהו סכום שחסר.